אני חוקרת תקיפות של נשים כבר הרבה מאוד זמן. ברוב המוחץ של המקרים תוקף דיבר איתך קודם. מישהו שהתחיל איתך. תכיר, זאת אורנה דניס, חוקרת שמצטרפת אלינו לצוות. אבי יהיה ראש הצח"ם בתיק הזה. ספרי לי הכל. אני צריך לשמוע את זה ממך. אתה מחפש נשים ששנות לבד? חושבת שהוא מזכיר עוד משהו? את יודעת שאני שומר עלייך, מלי. אני יודעת. האיש שרצה לדעת הכל, סדרת מתח חדשה, ב-19 במאי, בכאן 11 ובכאן בוקס.